הגיע הזמן להכריע. מי ינהל פה את המדינה? השופטים או העם? אתם בטח אומרים. מה זאת אומרת? זה פשוט לכם? מה, כולנו אנשים ערכיים, מוסריים, ישרים? מי יוודא שהערכים שכולנו רוצים בהם באמת ימומשו? מי יהיה המצפן המוסרי שלנו? כל אחד יכול להיות? אין מקום לאנשים עם ניקיון כפיים, עם מוסר, עם יושרה, שהם יהיו אמונים על העניין? עדיין לא מסכימים? יודעים מה? לא שופטים. רבנים, מוסכם עליכם שצריך שהם יתוו לנו את הדרך? שימרו לנו דוגמה, הרימו את העם לרמה רוחנית ומוסרית גבוהה יותר. אז למה בהקמת המשכן, המקדש לאלוקים, כל העם היו שותפים. האנשים החכמים והפשוטים, המוסריים ואלו שפחות. אנשים, נשים וטף, כולם נצטוו להיות שותפים בהקמת הדבר הנשגב הזה. בית לאלוקים עלי אדמות. איך נתנו דבר כזה גדול לכל אחד? אז נכון, גם בהקמת המשכן היו אנשים כישרון מיוחד, מלא רוח אלוקים כמו בצלאל, שהיו אחראים על הפרויקט. אבל כולם, ללא יוצא מן הכלל, היו שותפים בו. איך אפשר לתת כזו משימה גדולה? לכל אחד. התשובה היא שקרה לנו משהו לאחר שקיבלנו את אותו. אנחנו לא אותם אנשים מאז. אלוקים לקח אנשים פשוטים כמונו, והפך את כולנו לממלכת כהנים. הוא בעצם שם בנו משהו ממנו. משהו שקשור בדבוק אליו בקשר נצחי, אינסופי. כך שלא משנה מה יקרה איתנו, הדבר הזה לא מתנתק. ולכן מאז כולנו ברמה אחרת. כל אחד מאיתנו הוא סוג של כהן. כל אחד מאיתנו הוא ברמה הגבוהה ביותר בגלל אותה נקודה יהודית שקיימת. ולכן כל אחד יכול גם להקים מקדש, בית לאלוקים. אם זה את המקדש הגדול או את המקדש הפרטי שלו. אצלו בלב, בבית, במשפחה, בעבודה. כן, כולנו יכולים. לא רק השופטים או הרבנים. בעניין הזה כולנו רמי מעלה. את ההכוונה וההשראה בהחלט רצוי לקבל מהם. אבל הביצוע שייך לכל אחד מאיתנו. כולנו בונים מקדש להשם. שבת שלום.